כן, בבקשה. אוקיי. אוקיי. נכון, אבל לא מצאתי פה את היובל. איפה? איך לא ראיתי? כי קראתי מהר מדי. רגע, שנייה. דבר, כן. את יכולה, יש לך פה כל מיני, אני הוספתי פה פשוט, אמרתי לו, תעשה לי גם את המערכת בטיחותית למשתמש. כן. אז את יכולה, יש לך יכולת ממש בכל תרגיל לבצע פה זה, וגם פתוח לביצוע עצמי. אם לא, הוא אמור להציג איזושהי הודעה. אוקיי. אז זה כל מיני, זה רק צריך לשייך סרטונים לתרגילים. עכשיו זה פחות מעניין אותי זה, כי את יכולה תמיד לשנות את הכותרות ואת השם של התרגיל. כן. זאת אומרת, מה שאני מתכוון זה שהפלטפורמה, כן. הפלטפורמה היא קיימת. כן, אוקיי. רק תראי שהפלואו שלנו סבבה. אם אני אעשה רגע ככה, אני אראה פשוט אוקיי. עכשיו תראי רגע עוד משהו מעניין, שבניתי בזה, ויכול להיות שאני אבטל את זה כי זה קצת מאפן, אבל כמו שניתן הנחיות מסודרות, כי רק מפה אנחנו נוכל להיכנס לספריית התרגילים. עכשיו אם אני אבוא לפה, זה בגלל שאת רשומה. כן. ואז לפי הבחירה שלך, את רואה רק את התרגילים האלה. כן. לפי הבחירה שלך. כן. אוקיי? אם לא, נגיד, הייתי מדלג על השלב הזה, זה היה מציג את כל התרגילים. אז זה משהו שצריך לחשוב עליו. זהו, אתה מבין, אתה רץ נורא מהר, ועכשיו אני אומרת, וואו. כן, אני נותן לך את הרעיונות שהוא נתן לי. אוקיי. זה מדהים. מעקב התקדמות פה בעצם, אני כבר ניסיתי את זה. כן. הצלחתי להשתמש במצלמה. אוקיי. הצלחתי לעלות קובץ. אוקיי, כי אני ניסיתי כן, קובץ אני רואה, וואלה. אוקיי. אוקיי. מעקב שבועי. כן, מדליק, יואו. כן, עכשיו אם הוא יעלה נגיד שבוע הבא עוד תמונה, אז המערכת תייצר גם השוואה. כן, איזה יופי. אוקיי? עכשיו תראי מה אני עשיתי, אני כבר שמתי פה כפתור מחיקה. אוקיי. אמרתי נשים ותמונות, הן לא סגורות על עצמם והם יצאו כל פעם לתקן. אז יש פה כפתור מחיקה. כן, אוקיי, מעולה. עכשיו אם זה לא עובד הכפתור מחיקה, אז כמובן יכולה לחזור ללוח בקרה. ללוח בקרה אני מעריך שיש פה תמונה. כן. כן. יכולה לראות אותה, יכולה לשנות, לעשות, זאת אומרת, הפונקציונלית היא מדהימה. עכשיו, רק שאני אבין, זה למעשה, זאת הפלטפורמה שעובדים עליה. זה לא רק, שנייה, רגע. לא, רגע, שנייה. זה לא, זאת אומרת, אני קוראת לזה אפליקציה, אבל בעצם זו הפלטפורמה של האפליקציה. זה לא שזה אחר כך הולך להיות משהו אחר, זה המקום שעובדים בו. ברגע שנחבר את הדומיין, כן. אז באתר שלך ביוגה פנים, מי שייכנס ל-APP יוגה פנים יראה את זה. אוקיי. והממשק הזה אפשר לתקן את ליבת המערכת. כן. ובממשק הזה זה פשוט הלוח בקרה שלנו. זאת אומרת, זה הממשק הזה של appbase44.com וכל זאת אומרת, זה. אני עובדת על הבייס 44. כן. עכשיו, אם את תהיי רשומה, כן. שאת רשומה, יש לו קצת דוקמים, את יכולה, תסתכלי, הוא נותן פה כל מיני דוגמאות שאת יכולה להרים פה מערכות CRM. טוב, אל תעצור. Too much information. כי אז מה, אני יכולה לרשום אותם, להכניס אותם לתוך מערכת מעקב, זאת הכוונה? אני אומר, בסך הכל, כן. אני אומר שאני יכול, בליבת המערכת, פשוט אין לי הרבה טוקנים, כאילו עוד 10 ימים להתחדש. אוקיי. בליבת המערכת, אם את עובדת עכשיו עם המערכת, כן? ואת מייצרת עכשיו, את יודעת לכתוב. כן. ואת מייצרת עכשיו מספר, עם הערות, תיקונים, שינויים. אני מעלה לכל המסמך, כל אותה עבודה של המסמך, בום. אוקיי. עכשיו, נניח ואת רוצה לתקן את זה. אני אגיד לך, הנה, לא, בוא נעשה בזמן אמת. אני רוצה לתקן. כל הקטע של הרגשי... רגע, שנייה, תני לי רגע, נו. אם אני רוצה לתקן את מלט, או אפילו את זה, אנחנו פשוט, בכפתור הזה, ויזואל אדיט,
כן, פותח סקשנים. אני רואה. ואז כן. אני יכולה לשנות ולתקן, לא במלל, במלל את יכולה באלה. כן, כן, אני רואה. כן. אבל פה, את ממש יכולה אני יכולה להזיז אותם, ליישר אותם. ליישר, ימינה, שמאלה, כן, כל מיני שטויות כאלה. כן, כן. עכשיו, מבחינת, זאת אומרת, אתה שמת בהתחלה את ההרגשה. ההרגשה היא צריכה להיות בסוף כי היא סוג של מעקב. כי קל לעקוב אחרי איך את מרגישה לעומת איך רואים את השינוי. אז ההרגשה צריכה להיות בסוף, לא בהתחלה. כי נשים לא באות בגלל שהן עצובות, הן באות כי הן מקומטות. אוקיי? אבל זה משפיע על ההרגשה. אז השאלה הראשונה לא צריכה להיות איך את מרגישה, זה צריך להיות בסוף, וגם צריך להיות לזה איזשהו הסבר. אבל שוב, זה... אז איך את... צריכה להיות בסוף השאלות ולא בהתחלה. בואו נתחיל מזה. אוקיי. מה הדף הבא צריך להיות? תן לי לחשוב על זה. אתה רצת לי כל כך מהר שאני צריכה לחשוב, אבל השאלה הראשונה צריכה להיות זה. דף הבא היא צריך להיות ברוכה הבאה, יופי שאכפת לך מהפנים שלך, איזשהו טקסט פתיח. ומי אני ומה אני מביאה. כי זה, אתה יודע, כמו כל מוצר שיווקי. זהו, תשלח את זה רגע, בוא נראה מה זה נותן. אוי אוי אוי, אוקיי. הבנתי, עכשיו מה אתה אומר עם הטוקנים, לא הבנתי למה התכוונת. הוא עכשיו חושב. ומי שבנה את כל המערכת הזאת עושה אקזיט של $88 מיליון. זה החמודי הזה. והוא די בברנדד שלי ובן דוד שלי עכשיו עזב, הוא בוויקס והוא חזר אליו עכשיו. וואלה, יפה. עכשיו תראי, אני לא הבנתי, כל הבית 44 משונה מכל האתרים שאת מכירה. כן. זה המערכת היחידה שעושה אפליקיישן באינטגרציה מילה, זאת אומרת, את לא צריכה להכניס פה API איתו. איזה יופי. הכל פונקציונלי. איזה גאון. תראי. אוקיי. עכשיו הוא עובד על זה, הוא מתחיל לכתוב את הקוד. אוקיי. עכשיו תראי שאם אני אכנס לפה כאילו, הוא עובד על זה עכשיו. הוא עובד על זה, כן, אבל נגיד אם היית גוללת עכשיו בטלפון, היית רואה שהוא פה בפרוסס. כן. טוב, יש דברים שלא עובדים, נגיד בפרוסים, לא הצלחתי כאילו להפעיל את הקטע שהוא בנה, אבל... תראה, נהדר. יש פה זה כל העמודים שאני יכולה לשנות. כן. יש פה אנליטיקות, יש פה כאילו ממש. כן. אנליטיקס, טופ יוזר, כן. סיפור לדומיין, סקיוריטי, פחות רלוונטי אליי, קוד. בקוד הזה אנחנו יכולים... זה לא מאוזנת. לא. בקוד הזה אנחנו יכולים לעשות כל מיני שינויים. אוקיי. לא משנה, זה פחות מעניין אותם. נכון. לוגים, יש לי לוג לכל דבר, API, אני יכול סתם דוגמה לעמוד הזה, ל-Work Authorization, להכניס את זה למערכת אחרת. כן, אני רואה. לשווק את המערכת שלי למערכת אחרת. וואלה, איזה יופי. אוקיי. טוב, הלוגו צריך לשנות אותו, כי אני רואה שזה לוגו, כן. זה לא לוגו לאפליקציה, זה לא לוגו לאתר. לא, זה צריך להיות ריבוע, אני רואה. אני יכולה לשלוח לך לוגו אחר, אבל לא משנה. יש פה כל מיני אפסטים, זה כמו בוורדפרס, בסדר? אוקיי. האם האתר יהיה פאבליק? כן. לוגין required, או פאבליק עם no לוגין, זה בעצם החלונית של הגוגל. עכשיו, אני כן חושב לעשות את זה לוגין required, ופשוט לשנות את הדף הזה לדף יותר מותר. אוקיי. כן, זהו, עכשיו, אתה מעמיס עליי המון מידע, אני מסתכלת, אני אומרת ככה, אני חשבתי כבר על האפליקציה מלא, יש דברים שלא חשבתי עליהם, אתה מימשת לי כאן משהו הרבה מעבר למה שחשבתי, אז אני צריכה עכשיו לעבור על זה ולראות. כן,
אוקיי, אבל זהו, זה בחרנו עבורך תרגילים. איך דף הבית נראה? איפה הוא מתחיל? הנה, דף הבית נשאר קונטקסט לפה, לתרגילים. כן. אחר כך אנחנו נשנה את זה. כנראה שבסוף התהליך הוא יכתוב לך את זה, מקום התקדמות. כי דף הבית צריך להוביל לשאלון מהטמעת, ואחר כך, אבל רגע, תקשיב, זה הרי חד פעמי, כן. זה לא חד פעמי בעצם, השאלון הוא מותאם לחיים, אז זה לא אני בת 45 וגמרנו, אלא היום קמתי עם אור יבש והיום בא לי לעבוד. אני רוצה עלייך ניסוי, תכתבי את כל הדברים האלה. אוקיי, בסדר, בסדר, בסדר. אני רק מעלה את הדברים, את רואה? כן, כן, כן. אפילו ברמה של מטומטם. טוב מאוד, טוב מאוד, אני אוהבת רמות של מטומטמים. אני אומר לך, כן, אני פשוט משלם על זה עכשיו רישיונות, אבל כעיקרון, הנה תראי, זה הביזנס, יש לנו פה כמה... אז תביא אני אשלם גם. רגע. אני אחזור אלייך, אני בטלפון. לא, את לא צריכה כרגע לשלם, אני אוריד את המחיר ל-40, לא מאוד בסדר, עזבי, יש, אני בכוונה משליט, יש פה אינטגרציות, אני יכולה לחבר את המחיר שלך למאנדיי. כן. שכל לקוח בעצם מנהל פרויקט. כן. אני רואה על ה-open AI, לטוויטר, לזאפייר, אוקיי, טרלו, אוקיי. אני אפילו מכירה את השמות של כולם, כמעט. לקלוד, כן. כן. הבנו את זה, פה יש דוקומנטציה, שגם אותה אם תכניסי לזה, אז זה עולם שלם. ופשוט אני אומר לך את האמיתי, מהניסיון שלי, פשוט חבל על התרגילים, אני ממליץ, תעשי... אני אכתוב המון, אני אכתוב לך... אוקיי, סבבה. אוקיי. איתך, אוקיי. סבבה. בסדר, כן, סיפור שלם אני אכתוב לך. יופי. אין כמוך. מלך אתה. וואי רועי, כל הכבוד. חצי בהכנסות. ביופרס? כן, יופרס לא פתוח לי פה? רגע, חכה. חכה, אני אפתח. רגע. איפה יופרס שלי? הנה יופרס. תעשה את זה עכשיו, למה שתגיד לי? רגע. רק שנייה, מה אני גולשת? טוב, יופרס. ואמרנו אפ. רגע. אני אראה לך את האפליקציה שבניתי. רגע. הנה, בעצם אתה רוצה את זה. יש לך פה את הווילד ישראל שלך. אני יודע, אני הקמתי שם זה, אני עשיתי ניסוי. אוקיי. זה כיף. כן. רגע שנייה, אני אצא חוזר אלייך, יופרס תגיד את זה, יופי, אנחנו באים להגדרות, לדומיין, פה, חדש. רגע פשוט גם Unable to add domain, you cannot use the domain as a pointer, it already exists. רקורד אתה מוסיף? רגע, שם פה כמה קופינות, זאת, מקווה שהיא תעבוד לנו. לא, זה היה לעברית. הנקודה לא... רגע, אני אכתוב לך את זה. אני אכתוב לך. רגע. הנה.
נמצאו כפולות רשומות. שזה כשאני מקלידה את האפ עכשיו, אז זה אמור להביא ל... רגע. כן, ניתן לו איזה יום. שנייה, תן לי רגע, אני רוצה להזיז את השטות הזאת לפה, אוקיי.